אחר צהריים טובים לכולם, שמי דוקטור ענבל מימון בלאו, ונושא ההרצאה שלי היום הוא דובס בהקשרים מעמדיים, או במילים אחרות, על פטרנליזם ונשים שחורות. אני מתנצלת שההרצאה מוקלטת ולא יכולתי להגיע, אני במקביל מעבירה קורס בדיני משפחה, שבמסגרתו, דרך אגב, יש לי שיעור בדיוק בהקשרים האלו של הפלות וזכות נשים על גופן. אז ההרצאה שלי תבקש לעסוק בקצרה בהשפעותיו של פסק דין דובס על אוכלוסיות של נשים מוחלשות, בעיקר על אוכלוסיית הנשים השחורות בארצות הברית. ההרצאה תזכור בקצרה נתונים אודות המוחלשות של נשים שחורות בהקשרי הפלות ובריאות הציבור, ומתוך הבנה זו אני אבקש להאיר זרקור על פסק דין דובס מתוך המתודה הגזית, אודות כך שהוא בעצם פסק דין פטרנליסטי, שהשפעותיו יהיו בעיקר דרמטיות לגבי נשים מוחלשות שחורות. משכך ולאורו, ועל מנת למנוע פגיעה דרמטית בנשים שחורות, יש לפעול מיידית להנגשה מוגברת של מוסדות הבריאות ורפואת הציבור עבורן. אז אין ספק שפסק דין דובס מפקיע את הזכות של האישה על גופה באשר היא, אלא שבדקות הקרובות אני אבקש ליהנות את המשקפיים של התיאוריה הביקורתית הגזית ולהדגים כיצד השפעותיו הקשות של פסק דין דובס ישפיעו בעיקר באופן דרמטי על אוכלוסיית הנשים השחורות. אני אזכור כעת כמה נתונים. בארצות הברית מראש מוגבלת יותר נגישותן של נשים שחורות לביטוחי בריאות, שירותי בריאות, לעומת נשים לבנות. על פי נתוני ה-CDC, המרכז לבקרת מחלות ומניעתן משנת 2019, נשים שחורות מראש נמצאות בסיכון מוגבר משמעותית, לעומת נשים לבנות לביצוע הפלות. זאת אומרת, הן קבוצה שמראש סוגיית ההפלות היא יותר משמעותית עבורן. נשים שחורות נמצאות בסיכון מוגבר של בערך פי ארבע מנשים לבנות לבצע הפלות. יתרה מכך, מחקרים רפואיים משנת 2018 מדגימים למשל כי נשים שחורות גם מצויות בהסתברות גבוהה יותר של פי שלוש ופי ארבע לתמותה עקב סיבות הקשורות להיריון לעומת נשים לבנות. בנוסף, מחקר משנת 2020 מדגים כי נשים שחורות חוות גזענות מגדרית מלווה בסטיגמות הריון גזעיות במהלך הריון, ללא קשר למעמדן הסוציו-אקונומי, דבר שגורם לאפליה בטיפול לא הן זקוקות, דבר שמהווה גם מקור ללחץ מוגבר עליהן במהלך הריון. אז לאור ההבנה הזו, אני מבקשת לקרוא את פסק דין דובס, ולהראות שהוא בעצם נוקט בגישה פטרנליסטית, אבל הפעם אני מבקשת לעשות זאת במשקפיים של התיאוריה הגזית, ומתוך ההבנה שתהיה לו השפעה מרחיקת לכת דווקא על אותן נשים. פתרונות יימצאו לנשים לבנות פריבילגיות ונשים שחורות עניות ינציחו את מעגל העוני. אמנם, כאמור, מעמדן של נשים בכלל בארצות הברית נפגע עקב פסיקתו של פסק דין דובס. פסק דין זה החזיר את הנשים בארצות הברית עשרות שנים אחורה בנטילת הזכות על גופן. יהיה משיטען שתיאורטית יש פתרון, ואישה שגרה במדינה שלא תאפשר הפלות, תוכל פשוט תיאורטית לנסוע לבצע הפלה במדינה שמאפשרת זו. אבל מי אלו שיוכלו לעשות את זה בפועל? הפתרון הזה פתוח בעיקר לנשים פריבילגיות. אישה ממעמד סוציו-אקונומי גבוה, חרף קיומו של פסק דין דובס, עדיין תוכל למצוא פתרונות. היא תיאלץ אמנם לגשת לבצע הפלה במקום אחר שיאפשר זאת, והדבר יהיה כרוך במורכבות רבה ובעלויות, אך בסופו של דבר הם תוכלנו לבצע הפלות בעליות כספיות. אפשרויות אלו לא קיימות עבור נשים שחורות עניות, שלרוב הם במעמד סוציו-אקונומי נמוך יותר מנשים לבנות. הם לא יוכלו לשאת בעלויות של כך, בעלויות ההפלה, עלויות הנסיעות, עלויות השהייה, דאגה למשפחה בזמן היעדרותן וכדומה. עוד אוסיף כי מיד עם פרסומי פסק הדין, חברות שונות במשק כמו טסלה, Airbnb וכדומה, הודיעו על השתתפותן עבור העובדות שלהן בעלויות ביצוע הפלות. הן הודיעו שהם ייסעו בעלויות מעבר למדינות שכן יתירו ביצוע הפלות, בכיסוי ההוצאות הנסיעה והטיפול וכדומה. נשים מוחלשות שאינן מועסקות שוב מודרות מאפשרויות אלו. כתוצאה מכך, האפשרויות שיעמדו לרשותן לבצע הפלות בפועל הופכות לכמעט חסרות סיכון. התוצאות תהיינה שהן תאלצנה להביא את הילד לעולם, גם במצבים לא פשוטים, כמו שמדובר בנערות צעירות או בהריונות לא רצויים עקב מעשי אונס, או אפילו בהריונות מסכני חיים וכדומה. הבאת אותם ילדים לחיים בעוני, גם כך רק תנציח את מעגל העוני שלהן, משהן תיאלצנה לגדל ילד בעוני. דבר נוסף שעשוי לקרות הוא התפתחותן של תעשיות הפלות פיראטיות לא חוקיות.
נשים ממעמד סוציו-אקונומי נמוך, שכן תתעקשנה לבצע הפלות ולא תוכלנה לממנו במדינות המתירות זאת, תיאלצנה לפנות לגורמים לא חוקיים, זולים יותר, דבר חושף אותן מראש לנזקים וסיכונים בריאותיים גבוהים יותר. בנוסף, היה וינקטו הליכים משפטיים כנגד מי שתבצע את ההפלה באופן לא חוקי, אותן נשים תתקשנה יותר להתמודד עם העלויות המשפטיות, להבדיל מנשים פריבילגיות. בנוסף, נשים שחורות מראש, כל הנגישות שלהן מוגבלת לביטוחי בריאות, למוסדות בריאות וטיפולים בריאותיים, לרבות קבלת אמצעי מניעה וטיפול גינקולוגי איכותי. מתוך הבנת הבעיות האלו, יש לקרוא את הפסק הדין הפטרנליסטי של דובס. כל הנשים תנזקנה, אבל נשים שחורות תנזקנה יותר. יש המצדיקים את פסק דין דובס, בין טיעוניהם, למשל טיעונים מעולם בריאות הציבור. אחת הטענות להצדקת דובס מצד תומכי פסק הדין הפטרנליסטי עשויה להיות למשל כי איסור ההפלות בפסיקה ידועה מראש עשויה להרתיע מקיום יחסי מין לא מוגנים וכך למנוע הריונות לא רצויים. דייוויד ביוקנן במאמרו בנושא אוטונומיה, פטרנליזם וצדק מבקר במחקרו גישות פטרנליסטיות בריאותיות כאלו בתחום הבריאות מתוך אותה גישה גזעית. ובהתאם לגישתו, התנהגות כזו, למשל באמצעות פסיקה כמו של דובס, עשויה להשפיע ביתר סט כנגד קבוצות מוחלשות כמו נשים שחורות. ביוקנן מתאר כי בתחום הבריאות ננקט לא פעם פטרנליזם, כמו כאן, מחמת שאיפה למנוע התנהגויות לא בריאות. אלא שלטענתו, בכל הנוגע בהצדקות לנקיטת פטרנליזם, יש לתת מקום לעקרונות של צדק. לדבריו נמצא קשר ישיר בין התנהגויות לא בריאות לבין עוני, והתערבות פטרנליסטית ללא הבנה של ממצא הזה תהיה בעצם עיוורת למציאות. פטרנליזם לא יכול לבוא אפוא ללא איזון מהצד שכנגד. לכן על מנת להשיג שוויון בריאותי לקבוצות השונות ובעצם לכלל האוכלוסייה, יש קודם כל למגר את אי השוויון החברתי. ואם אני מקישה לענייננו, כדי למנוע מפסק דין דובס לפקוע דווקא באותן אוכלוסיות מוחלשות, ומתוך הבנה שזה מה שיקרה, צריך לדאוג לפתרון אי השוויון החברתי כלפי קבוצת הנשים השחורות בפן הבריאותי. היינו, הגברת והנגשת שירותי הבריאות עבורן, הנגשת מרכזי הבריאות, הסברה וחינוך רפואי, אודות אמצעי מניעה וטיפול רפואיים לנשים, מתן תוכניות בריאות מוזלות או חינמיות לקבוצות אלו. פסק דין דובס בעצם ללא איזון מהצד השני של הנגשת שירותי הבריאות בקרב הנשים השחורות, יביא בהכרח לכך שפסק הדין יפגע אנושות בהן. והכי טוב עבור כולן שהוא פשוט יבוטל. תודה רבה.